כמה זמן המשרד קיים? המשרד קיים הרבה שנים. המשרד זה הרבה? פה עברנו לפני 4 שנים, זה בניין סיט חדש, אתה יכול לראות בקיר הזה, רוב המשרדים פה הם עורכי דין, אחלה מקום, אחלה מיקום, יש פה הרבה שטאפים, יש כל מיני תחומים שמגיעים אליי, אנשים שנגיד לצורך העניין נפגעי איבה, אז אני מעביר, והוא שמקבל תיק, כשאני מתעסק בו, הוא מעביר את זה אליי. זה ווין ווין, העסק זה אנחנו, השם שלנו זה מה שצריך לשמור עליו כל הזמן בתור עורך דין. בשורה התחתונה הכי חשוב שהלקוח יקבל מעטפת, יש לו בעיה מסוימת, אני יודע למי להפנות אותו. המשרד שלנו יכול לתפוס את רוב הזרועות. מי יושב פה עכשיו בלייב? כרגע יש מזכירה, יש את אחי, שהוא בדרך להיות עורך דין. איך אתה מרגיש? טוב, מה איתך? מה אתה עושה? עסק בהוצאה לפועל, חדלות פירעון. מה יותר קשה, קורונה או המלחמה עכשיו? לדעתי קורונה, כי היא נמשכה בהרבה זמן. המלחמה היא עדיין לא קיבלנו את התוצאות שלה, כי היא עדיין מתמשכת. מה החוב הכי גדול שהמשרד טיפל? לפחות 30 מיליון. איך יוצאים מזה? עושים הליך חדלות פירעון.